שלום. שלום, טוב, אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה מול נוף מדהים. מה שאופק בחר לנו, רומנטיקן. קצת פסטורלי, רגע לפני מסיבת הרווקים שלי. אז אופק, אתה מוכן לשאלות? מוכן ומזומן. אז תספר לי איך הכרתם. את הדר הכרתי, האמת שאתה קצת חשוך, אולי תלך טיפה אחורה לשמש. פה? כן, יותר. את הדר הכרתי גם שילוב של הרכבת, רצו לשדך בינינו, שאני מכרתי סנדוויצ'ים. אז היא בדיוק הייתה אחרי פרידה, והיא לא רצתה ולא זה, ואיכשהו הגענו בסוף דרך מקושרים. היא העלתה את זה ששאלה אותי, אמרתי לה שאני מוכר סנדוויצ'ים, אמרה לי, מה, אמא שלך עובדת ברכבת? ואז גיליתי שזה בעצם זאת שאז רצו לסדר לי, ואז כנראה שהבנו שהכל מלמעלה, ונפגשנו, חתונה. הבנתי. אז אתה אומר שזה בעצם דרך מקושרים? דרך שמיים. דרך שמיים. איזו תשובה. תגיד, אז מתי הייתה הנשיקה הראשונה שלכם? בדייט הראשון. בדייט הראשון? בדייט הראשון. ממזרים. כן. ולאן יצאתם בדייט הראשון? בדייט הראשון זה היה פאב. היא תהרוג אותי. היא באמת תהרוג אותך. לא, זה היה לפאב, אני רק לא זוכר אם זה היה... כי היא זוכרת הכל בטח. לא, אני זוכר, רגע, שנייה, זה היה אינסו נראה לי? או, אינסו נראה לי. אוקיי, ומה היא לבשה? היא לבשה את החצאית ג'ינס כזה. אוקיי. בגד, זה חצאית, גבר לא יודע מה ההבדל בין חצאית וסמלה. הבנתי, אז אתה אומר שזה סמלה? משהו ג'ינס כזה. הבנתי. תגיד אופק, מה התכונה שלך שהיא הכי אוהבת? תכונה? התכונה. חוש הומור. אחת. אחת. לדעתי את חוש הומור לדעתי והביטחון. חוש הומור? כן. אוקיי. מה ההרגל שלך שהיא מעירה עליו הכי הרבה? ההרגל? תחשוב טוב. רגע. יש הרבה. שנייה. רגע, היום היא גם מעירה לי עוד פעם על משהו שתמיד. היא צריכה להכין אותי. לא מכינים לשאלות לא. כאלה. שאני יורק לפעמים ברחוב. אני מרגיש רגל, כי יש לי גם כמה חברים שעושים את זה. אוקיי. מי האדם שהיא תפנה אליו דבר ראשון כשיש לה משהו לספר? אליי. אליך. אוקיי. מה הבגד שלה שאתה הכי אוהב? ראיתי שיש לה כל כך הרבה בגדים, שאני לא זוכר מקרה שהיא לבשה את אותו בגד. אז ממה הכי התלהבת? יש הרבה חצאיות שבאות אליה חבל על הזמן. אוקיי, אז נלך על סגנון. הצמוד והחטוב. צמוד וחטוב. אוקיי. ומה הבגד שלך שהיא הכי פחות אוהבת? האמת היא שמה שהיא פחות אוהבת היא כבר זרקה לי מהארון. עברתי שינוי גדול מאוד מעט בשנתיים האחרונות, שבעצם כל בגד שאני לובש היום הוא לא היה לי לפני שנתיים. היא הצליחה לעשות לי מייק אובר, גם בחול קניתי מלא, שבדרך כלל לא הייתי קונה בגדים. אז אתה אומר היום אין משהו שהיא לא אוהבת. לא, רוב הדברים שהיום אני לובש זה משהו שבחרנו. ומה היא לא אהבה כשהיא ראתה אותך? היא לא אהבה, לא סבלה ג'ינס אחד שלי. ועד היום יש איזה שני ג'ינסים שאני עובד איתם, אז לא אכפת לי שהיא לא אוהבת. אבל היא כל פעם שמחה שהם נקראים לי וזורקים אותי. אוקיי. מתי אמרת לה בפעם הראשונה שאתה אוהב אותה? זה היה זה היה בעצם בסילבסטר, שאמרתי לה גם שאני אוהב אותה וגם שאני רוצה שנעבור לגור ביחד. זהו, זה בעצם היה יום עשיתי לה ארוחה בדירה הישנה שהיא לא סובלת. אבל יש זיכרונות יפים גם מהדירה שם, וזה אחד מהזיכרונות, גם שאמרתי לה שאני אוהב אותה וגם שהחלטנו לעבור לגור ביחד. אוקיי, חשובה. כמה ילדים היא רוצה? מה זה? כמה ילדים היא רוצה?
הבנתי שפחות מדברת על ילדים, יותר על מה היא רוצה לעשות עם עצמה בחיים קודם, אבל זה בסדר. אבל לדעתי באזור ה3, כי היא לא רוצה 2. היא באה מבית שהיו 2 ילדים והיא רוצה יותר. היא רוצה 3. אז אתה אומר 3. 3, כן, קלאסי. הבנתי. זה קלאסי שלך או שלה? של ביחד. אוקיי. ממוצע. מה הכי מעצבן אותה? מעצבן אותה לפעמים שאני מדבר חזק. לא יודע, אני לפעמים לא חושב, זה הדיבור הרגיל שלי, זה לא שאני מדבר חלש ביום יום. אבל זה מעצבן אותה לפעמים, שזה נשמע כאילו אני צועק, אבל זה לא באמת הבנתי. כל הצעקני. מה היא רצתה להיות כשהיא תהיה גדולה? כאילו היא עכשיו לא גדולה. היא רצתה להיות מה שהיא תמיד חלמה להיות מההתחלה, והיא תגשים את זה בשנים הקרובות, אני מאמין. שזה? והיא תהיה מעצבת פנים ואדריכלית, ואין אחד שלא ייהנה מהביצועים שלה, למה מה שהיא עשתה אצלנו בדירה, היא יכולה להיות גאה, בלי לימודים, רק עם כישרון. איזה גבר. תגיד, ומה הדבר הכי מטורף שעשיתם ביחד? הדבר הכי מטורף? באמת שעשינו הרבה דברים מטורפים. כן. אחד. מה, מותר גסויות במסיבת רווקות? ברור. יצא קצת משהו פיקנטי? טוב, אז זה היה בתוך המים בפלמה דה מיורקה. עם מזרון ים, וזהו. אז אתה חושב שהיא גם תגיד את זה? לא נראה לי, אבל בסדר, לא אמרתי כלום. אמרתי בסך הכל בתוך המים בפלמה דה מיורקה. אתם, כל אחד שיבין מה שהוא רוצה. אוקיי, נראה מה היא תבין. רגע, הייתה לי עוד שאלה. עוד שאלה. נגיד שעוד 10 שנים, איפה אתה רואה אתכם גרים, עובדים? האמת היא שממש טוב לנו בדירה עכשיו. אני מאמין שתמיד רוצים להשתדרג עם השנים, אבל אני מאמין שאם ממש נאהב את הדירה ועם ילדים בעזרת השם שיהיו, אני חושב שזה אזור מאוד טוב. איפה שאנחנו נמצאים בעצם זה הפינה של הילדים, זה הגינה. ואני מאמין שבאמת, רק אם תהיה לנו באמת, אם נחסוך את הכסף ויהיה לנו הזדמנות מעניינת, אז נעבור דירה. אבל כרגע אני חושב שזו דירה... אז כרגע אתה רואה את עצמך. אוקיי, סבבה. וככה, לסיום סיומת, מה היית רוצה לאחל לה במסיבת הרווקות שלה? אני רוצה לאחל לה קודם כל שתהנה עם החברות שלה שאוהבות אותה. תעשו הרבה שמח, תהנו ושמרו כוחות לחתונה. זהו מאמי שלי, תהני, אני אוהב אותך, ואני הולך למסיבת הרווקים, וניפגש ביום שבת. יאללה מאמי שלי, אוהב אותך, תהנו. ביי. ביי.